אנחנו לא נדבר במקרה קיצוני שאתה מסיים את כל ליל הסדר ומישהו בא אליו עכשיו, הלו, אתה לא יצאת ידי חובה כי לא עשית הסבה, לא. אז בעזרת השם, אני רוצה להתמקד בסרטון הזה על דיני הסבה בליל הסדר. כידוע, יש לנו כמה מצוות שאנחנו צריכים לעשות בהם הסבה. חז"ל תקנו לנו לעשות הסבה בליל הסדר, שזה משהו שמראה על האדם שהוא בן חורין, זה פעולה שהיא דרך חירות. ולכן כל בני ישראל נהגו בליל הסדר לעשות הסבה, כשלא רק ששותים ד' כוסות, גם כששוחים את המצה ואת האפיקומן וכורך. אומר השולחן ערוך, כל מי שצריך הסבה, אם אכל או שתה בלא הסבה, לא יצא וצריך לחזור לאכול ולשתות בהסבה. פה מבואר בשולחן ערוך שהסבה זה דין שמעכב בליל הסדר. כל הדברים שאנחנו עושים בהם הסבה בליל הסדר, אם אדם שכח ולא עשה הסבה, דעת השולחן ערוך, אדם צריך לחזור ולשתות או לאכול, תלוי מה היה, בהסבה, כי הוא לא יוצא ידי חובה, זה מעכב, זה חלק שאי אפשר להפריד אותו בתוך המצווה. כל זה לדעת השולחן ערוך, ובאמת ככה נוהגים בני ספרד. אדם שכח לעשות הסבה, לא יוצא ידי חובה, לא משנה אם זה בשתיית ד' כוסות או באכילת מצה. הרמה חולק, ולא רק במקום הזה, בעוד כמה מקומות, אני אקרא לכם את הלשון, ויש אומרים שבזמן הזה אין דרך להסב. כן, נעצור שנייה, לא. הרבה אנשים שואלים, מה הפשט שאנחנו עושים הסבה, מה זה הדבר הזה? בזמן חז"ל לפני 2000 שנה, מעל 2000 שנה, מי שהיה בן חורין, שהוא היה אוכל או שותה, הוא היה שוכב על איזה מיטה ככה, עם רגליים של כסף או זהב, לא משנה מה, עם איזה כרית ככה, ממש, הם היו אוכלים בהסבה, כמו שאנשים היו שוכבים ככה אוכלים, זה היה משהו שהם עושים. עבדים לא היה להם את הזכות הזאת. ולכן חז"ל תקנו שגם בימינו אדם צריך לא רק לעשות ליל הסדר עם כל ההלכות כמו שצריך ועם כל מה שצריך לשים עליו דגש, אלא גם הסבה זה חלק בלתי נפרד מליל הסדר, כי זה באמת מדגיש את העניין הזה של חירות ושאדם הוא בן חורין. אבל הרבה שואלים שהיום בימינו אף אחד לא עושה כזה דבר. הפוך, מי שעושה כזה דבר זה אולי קצת מוזר. מי שרוצה להיות בן חורין, יישב על כיסא עם שולחן כמו בן אדם, יאכל, אולי ישים איזה מפיון פה, ככה זה בשביל לראות שהוא מכובד, מה הקשר שעושים הסבה? ובאמת, ככה כותב הרביה. הרביה אומר שבזמננו אין דרך להסב. עכשיו, אני אזכיר לכם שהרביה הוא אחד מהראשונים. זה לא אחד מהאחרונים שכתב שבזמננו, בתשפ"ו, שזה בזמננו אנחנו כבר לא. כבר בתקופת הראשונים יצאו ואמרו שזה כבר היום, זה לא דרך לעשות הסבה, זה לא איזושהי פעולה שמראה על חירות. ולכן דעת הרביה, והרמה מזכיר אותו בכמה מקומות, אדם שכח לעשות הסבה, זה לא מעכב. זה לא חלק מהמצווה שיכול לפסול את המצווה. רק אם אדם לא שתה את הרביעית כשיעור או בזמן, או שלא אכל כזית מצה מתי שצריך, אז הוא לא יצא בחובה. אבל הוא שכח לעשות הסבה, זה לא משהו שמספיק לעכב אותו מלהגיד שאתה לא יצא בחובה, כי היום אין הדרך לעשות הסבה, ובמילא אדם יכול לצאת ידי חובה גם ששכח להסב. עכשיו כמובן שכל זה בדיעבד, הרמה מביא אותו בכמה מקומות לעניין נשים, וכן לעניין הנידון שלנו של הסבה, שאם אדם שכח לעשות הסבה, הוא יצא ידי חובה בדיעבד, לא לכתחילה. ודאי שכל מי שיודע ויסתובב, יודעים שכל עם ישראל נוהגים לעשות הסבה, אלא שבדיעבד, אם אדם שכח לעשות הסבה, אפשר לסמוך על דברי הרביה, שהיום, בזמננו, אין הדרך לעשות הסבה, וממילא אדם יוצא ידי חובה, הוא לא צריך לחזור ולשתות או לחזור ולאכול, כי הוא יצא ידי חובה גם בלי שהוא הסב. הזכרנו כבר כמה פעמים שוודאי וודאי שאדם לא רוצה לצאת ידי חובה בדיעבד, וגם רואים שלילת השולחן ערוך, להזכיר לכם שהשולחן ערוך חי לפני 500 שנה, פה בארץ ישראל, בצפת, הוא לא חילק בין דרך לעשה בימינו, כן דרך לעשה בימינו, לא חילק את ההלכה הזאת. אז הרבה שואלים, לא הבנו, מה קורה אם אדם שכח לעשות הסבה או לא יצא ידי חובה? בסדר, שיעשה עוד פעם. מה קורה? אנחנו לא נדבר במקרה קיצוני שאדם סיים את כל ליל הסדר ומישהו בא אליו עכשיו, הלו, אתה לא יצאת ידי חובה כי לא עשית הסבה, לא. בוא נדבר על מקרה רגיל. אדם מגיע ככה בשיא ההתרגשות, ניגש לקידוש, קדש, כולם עומדים, עושים קידוש, פתאום לוקח את היין, וזה, סוף סוף, אפשר יום שלם, שבועיים של עבודה, ניקיונות, הכל, ניגש, בא לשתות, שכח לעשות הסבה. בסדר, תיקח עוד כוס, מישהו מזרק לך עוד כוס, ותעשה עוד פעם הסבה. אומר הרמה, ונראה לי, אם שתה כוס שלישי או רביעי בלא הסבה, אין לחזור לשתות. למה? כי יש בזה חשש שנראה כמוסיף על הכוסות. אבל בשני הכוסות הראשונות, יחזור וישתה בהסבה. מוסיף הרמה בפרט מאוד חשוב, שיחזור וישתה בהסבה בלא ברכה. בשביל להבין את ההלכה הזאת של מה ההבדל בין כוס השלישי והרביעי, ולבין 1 ו-2, שהאדם ששכח פה הוא לא חוזר, והאדם ששכח בשני הכוסות הראשונים הוא כן יחזור, אבל בלא ברכה. מה קורה פה? הרי אם הסבה לא מעכבת, האדם לא צריך לעשות הסבה. ואם הסבה כן מעכבת, תחזור ותעשה הסבה בכל הכוסות. מה ההבדל בין כוס הראשונה והשנייה לבין השלישי והרביעי?
אז שוב, הרמב"ם מדגיש, בכוס השלישי והרביעי אדם שכח לעשות השיבה, לא חוזר לעשות השיבה. מה שאין כן בכוס הראשונה והשנייה, אם אדם שכח לעשות השיבה, יחזור ויעשה השיבה, אבל יעשה כן ללא ברכה. מה הכוונה ללא ברכה? הרבה אנשים לא מודעים לזה. יש מחלוקת בבני אשכנז ובבני ספרד איך נוהגים לגבי ברכה ראשונה על 4 כוסות של יין בליל הסדר. בני אשכנז, כמובן בזמן תע"ד, סעיף א', נוהגים שעל כל כוס וכוס מברכים הגפן. כל כוס זה מצווה בפני עצמה, ולכן תקנו שברך הגפן על כל כוס וכוס. ולבני ספרד, הגם שכל כוס זה מצווה בפני עצמה, האדם רק צריך לברך על הכוס הראשונה, שזה כוס של קידוש, ועל הכוס השלישי. למה על הכוס השלישי? מה מיוחד בכוס השלישית? הכוס השלישי מגיע מיד לאחר ברכת המזון, כידוע שברכת המזון זה היסח הדעת לכל דבר. גם האדם יודע שהוא מתכנן לאכול ולשתות אחרי ברכת המזון, לא משנה, אדם תמיד צריך לברך ברכה ראשונה על המאכלים שיאכל אחרי ברכת המזון, ולכן בני ספרד נוהגים שעל הכוס הראשונה והשלישית מברכים בורא פרי הגפן, בני אשכנז נוהגים שעל כל כוס וכוס מברכים הגפן, מברכים ברכה ראשונה על היין. עכשיו נחזור לענייננו, אדם ששכח לעשות השיבה בכוס הראשונה של ליל הסדר. מה ההלכה? בני ספרד, בפשטות, אומר השולחן ערוך סימן תע"ב סעיף ז', צריך לחזור ולשתות בהשיבה. עכשיו, כשאדם חוזר ושותה, הוא לא צריך לברך על הכוס הזה שום דבר, כי הרי שהוא בירך הגפן בקידוש, הוא פתר את כל מה שהוא ישתה, כל היין שהוא ישתה, הוא פתר עד לאחר ברכת המזון. ולבני אשכנז, כשאדם מתחיל את הסדר, מברך הגפן על הכוס הראשונה של קידוש, הוא יודע שבכוס השנייה הוא צריך לברך. בפרט פה שהוא יודע שהוא לא הולך לשתות שום דבר, הוא לא יפתור שום דבר אחר. אם אדם תופס עוד כוס יין, הוא עושה השיבה עכשיו כדת וכדין, כמו שצריך, כי בדיעבד הוא לא רוצה לצאת. מה הבעיה? הבעיה היא שאדם יצטרך לברך על הכוס הזה. בגלל שאדם יצטרך לברך עוד פעם ברכה על הכוס החוזרת, יש בזה בעיה כנראה כמוסיפה הכוסות. מכיוון שחז"ל תקנו 4 כוסות, וזה דווקא 4 כוסות ולא יותר. אדם שישתה יותר זה נראה כמוסיפה לכוסות. וממילא שהוא חוזר לעשות השיבה, וואי, שכחתי לעשות השיבה. טוב, בסדר, תחזור, תיקח עוד כוס, לא עכשיו, אבל אתה צריך לברך הגפן. כשברכת הגפן בקידוש לא פתרת שום דבר אחר, מלבד הכוס שברכת עשית עליו קידוש. אדם ששכח לעשות השיבה, הרי שלדעת הרבייה הוא יוצא ידי חובה. אתה לא יכול סתם להתחיל להוסיף כוסות אם אתה יוצא. לבני ספרד אתה לא יצאת ידי חובה, אז מה שאתה חוזר ועושה השיבה זה לא עוד כוס, זה הכוס הראשונה שלך. בכל אופן לא צריך, אין בזה בעיה, כי אתה לא מברך ומילא אין בעיה שנראה כמוסיף על הכוסות. זה לא נראה שאתה עושה פה 5 כוסות שבליל הסדר. אז מה העצה? שורה תחתונה. בני ספרד, כמו שאמרנו, שכחת לעשות השיבה באחד בד' כוסות, לא יצאת ידי חובה, תחזור ותעשה השיבה כמו שצריך, כדת וכדין. וכשאתה עושה את זה, אתה לא צריך לברך שוב על הכוס יין, מכיוון שאתה פתרת את זה גם בכוס הראשונה שעשית. בני אשכנז, דבר תלוי. אם אדם לא כיוון בכלום, כרגיל, אדם יודע שהוא שותה 4 כוסות, הוא יודע גם שהוא צריך לברך הגפן על כל אחד מ4 הכוסות. ככה הוא עשה, הוא לא חוזר לעשות השיבה לא בכוס הראשונה, שנייה, לא בשלישית ולא ברביעית. אבל העצה היא, תמיד אדם יכוון לפתור את הפשלות. אם הוא יכוון לפתור את הפשלות, הגם שהוא יוצא בדיעבד, כי השיבה לא מעכבת לבני אשכנז, פה הוא יוכל לעשות עוד פעם השיבה על עוד כוס יין בלי לברך עליו. כי הרי אם הוא יכוון לפתור את מה שהוא ישתה בין הכוס הראשונה לכוס השנייה, הוא יוכל אחר כך לחזור על השתייה של הכוס הזאת בלי לברך עליו. ובכך הוא יכול לנצל מהבעיה ויכול לקיים את ההלכה כמו שצריך. וכל זה בכוס הראשונה והשנייה. כוס השלישי או רביעי, לא משנה הכוונה הזאת. גם אם תכוון לפתור את הפשלות, זה לא יעזור. כי ההלכה צדדית, יש איסור לשתות יין בין כוס השלישי והרביעי, כמובן בשולחן ערוך בסימן תע"ט, שמא אדם יבוא וישתכר והוא לא יסיים את ההקדה כמו שצריך. ומילא גם אדם יכוון לפתור, לשתות, פשלות וכל העניינים שהזכרנו פה, זה לא יעזור, כי אסור לשתות. וממילא אם לא עשת השיבה בכוס השלישי או רביעי, אתה לא חוזר, כי בדיעבד אתה יוצא ידי חובה, גם בלי השיבה. בבני ספרד, אתה תמיד צריך לחזור ולעשות השיבה, כי אם אתה לא עשת השיבה, אתה לא יוצא ידי חובה. אז מה שיש איסור לשתות בין הכוסות 3 ו-4, אתה לא שותה בין 3 ל-4, אתה שותה 3, כי אתה לא יצאת במה ששתת לפני כן. זה ההלכה לגבי ד' כוסות, וכל אחד באמת צריך להקפיד, כמו שאמרנו, שלא להגיע לכל המצבים האלו, כי זה מצבים שקורים, אבל אם אדם יחשוב קצת מעט לפני כן מה צריך לעשות, מה זה, ככה הוא ינצל מכל הנידון ההלכתי הזה שהוא קצת מורכב וקצת קשה להבנה. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלו, לא רק על פסח, תעקבו אחרי הערוץ, ובעזרת השם פה אנחנו מעלים הלכות כמעט בכל יום, בכל הנוגעים לעניין דיומא, הלכות ברכות, הלכות שבת, נשמע בשורות טובות וחג שמח לכולם.